ההורים של הכלה לא האמינו לי. אני אמרתי להם שאני רוצה בסך הכל לצאת לראות קצת את השקיעה. תראו מה שהם עושים. הם חשבו שאני אברח. אפילו לא עלה בדעתי לברוח. מה, אני השתגעתי? האבא של הכלה הוא סוער. אז אני השתגעתי בכלל להסתבך. חוץ מזה גם אמרו לי היום בבוקר, כשהלכנו עם העדים לאיפה ששוחטים, לרבנות. אז אמרו לי בפירוש, אמרו לי שאם אני אתנהג יפה, אולי ינקו לי שליש. אדם... מה זה יום עצמאות? והם רואים שאני בשחור. חוץ מזה יש עוד שעה עד ההוצאה לפועל. אני אמרתי לאבא של הכלה, אני אמרתי לו, לקחתי אותו מאחורי טורט שלא יראו אותנו. ואני אמרתי לו, יקוטיאל, אני רק צריך לצאת החוצה לראות את השקיעה. אז הוא אמר לי, אנחנו סיפורים כאלה לא אוכלים. כל אלה שהיו לפניך גם כן אמרו שהם יוצאים לראות את השקיעה ולא חזרו. והכלה נכנסת ל-47. אבל אני אמרתי לו שאני אחזור. אני אמרתי לו, יקוטל, אני אחזור, אני נשבע בכלה שאני אחזור. תאמין לי, אני רק מוכרח לראות שקיעה, אני רגיל לראות שקיעה. אם אני לא רואה 2-3 שקיעות ביום, אני לא יכול להירדם. אז הוא דווקא יקוטל, הוא אמר לי, גם אחר כך אתה יכול לקרוא לי קוטי. הוא אמר לי, אל תפחד, אתה תראה, אחרי החתונה, השקיעה תהיה איתך כל הזמן. הוא הרגיע אותי, הוא אמר, תהיה איתך במטבח, בסלון, מול הטלוויזיה, אתה אין לך מה לפחד, אתה תראה. הוא אמר לי, אחרי החתונה אתה תלך לישון עם השקיעה, ואתה גם תקום איתה. וזה יפה, אני חושב שזה גם מבחינה טכנולוגית לא היה דבר כזה, שלא, באמת, הוא היה, יקוטיאל היה בסדר. אני ראיתי קודם את הכלה, לא הכירה אותי. היא בחורה מאוד. מאוד, באמת, בחורה... אין לי... אבל אני מפחד. אלפ. הם גם שלחו את הסיירת השחורה בשביל לקחת אותי עכשיו. הם שלחו, אני הולך, אני כבר הולך, אני נשבע לך שאני הולך.